חברים, אז היום בעזרת השם הקף ה' בטבת, בזכות רבי נתן הרדמה נחמן מאומן, אז ליקוטי מוהר"ן. אז תורה ממתת, אנחנו מתחילים. בן השמש שם אוהל בהם, והוא כחתן יוצא מחופתו. כי קודם הבריאה היה אור הקדוש ברוך הוא אין סוף, ורצה הקדוש ברוך הוא שיתגלה מלכותו, ואין מלך בלא עם, והוא צריך לבוא בני אדם, שיקבלו עול מלכותו. והתגלות מלכות אי אפשר להשיג אלא על ידי המידות, שעל ידי המידות משיגים אלוקותו ויודעים שיש אדון ומושל ומנהיג. וצמצם את האור אין סוף לצדדים ונשאר חלל פנוי. ובתוך החלל הפנוי ברא עולמות, כמבואר בעץ חיים מתחילת אחד א' ענב ג', והן הן מידותיו. והלב הוא הצייר של המידות. היינו חוכמה שבלב, כמו שכתוב, ובלב כל חכם לב, וכו'. והעיקר היצירה הייתה בחוכמה, כמו שכתוב, כולם בחוכמה עשית. נמצא, שהלב הוא הצייר, כמו שכתוב, צור לבבי, ואית יצירה לתו, הוא יצירה לביש. כמו שאמרו חכמנו זכרונו לברכה, ויצר בשני יהודים, והם שני יצרים, יצר טוב ויצר הרע. היינו מחשבות טובות, הן יצר הטוב, ומחשבות רעות, הן יצר הרע. שמעת יצחק? מחשבות טובות זה יצר הטוב, ומחשבות רעות זה יצר הרע. כי עיקר היצירה, היצרים הם המחשבות והחוכמות שבלב. מה שלא הבאתי זה, מה זה אומר? לשמש שם אוהל בהם, והוא חתן יוצא מחופתו. אתה תמיד את זה בסוף התורה. אבל שמש זה עניין של החוכמה, כנראה, אם אני לא טועה. ולפעמים צריך לחסות על זה עם החלל הפנוי, והשמש מרמז גם לקדוש ברוך הוא, אם יכול, שהוא שורש האור, והאור אין סוף, אבל לפעמים הוא צמצם את זה, שם אוהל בהם. האוהל הוא כמו צמצום, כדי שאחר כך יתגלה את האור בהדרגה לאט לאט. אבל זה עניין ש... אתה יודע מה, אתה נראה מאוד עייף, אנחנו נסיים את זה, נעשה קצת מליקוטי עצות. לא, וזהו. לא, לא, אתה מאוד מאוד יפה. אתה מאוד יפה, טוב. אני רוצה. אין מחשב, אוקיי, אז פה אנחנו רואים. כי עיקר יצרים הם המחשבות והחוכמות שבלב. בסך פה אני ירדים, אבל לפחות אני אשפור. כן, רבי נחמן אמר, אתה צדיק. רבי נחמן אמר, אפילו לימוד, מתי שאתה מתנמנם, גם זה טוב. אתה זוכר בספר המידות? אני אקשיב, אחרי אני קצת מתנמנם, ואני אשפור. אוקיי, יפה, צדיק אתה. השם ישמור אותך. בזכות רבי נחמן הקדוש נענך. כי עיקר היצרים הם המחשבות, הם המחשבות והחוכמות שבלב. כמו שכתוב, כי יצר מחשבות ליבו וכו'. וכשאדם חושב במחשבות רעות, הוא מטמטם את החלל של הבריאה, ששם התגלות המידות, כי הלב הוא צור העולמים, היינו צור המידות. כי לפי אור להביות הלב של איש הישראלי, אי אפשר להתגלות מהמידות. להתגלות מהמידות. כי אור להביות הוא עד אין סוף, היינו אין סוף ואין תכלית לשוקתו. אז יהודי, לפעמים, אני יודע שיש לנו כל כך תשוקה גדולה לקדוש ברוך הוא, יכול להיות שזה ממש יהיה חוץ מהגבול, חוץ מהמידות. יכול להיות בקי ברצו, בקי בשוב, וגם רבנו הקדוש אמרנו שצריך ממש לפעמים לצמצם את האור בכמה מקרים. אף על פי שברוב המקרים צריך ממש לגלות את האור ולחקות ברחובות וממש להיות בחינת של ממש הרבה הרבה אור, אבל אף על פי כן צריך שלפעמים יהיה איזה שוק של צמצום שהם לא יכולים לעשות דברים לא טובים, וצריך לצמצם התלהבות כדי שישאר בלב חלל, כמו שכתוב, וליבי חלל בקיבי. ועל ידי הצמצום של התלהבות יוכל לבוא להתגלות מהמידות, היינו לעבוד את השם יתברך בהדרגה, אוקיי, ובמידה, ומחשבות טובות שבלב אין יצרים תמיד. ומחשבות טובות שבלב אין יצרים טובים. אז מתם שאתה לפעמים חושב למחשבה טובה, שאתה רוצה לעשות איזה מעשים טובים או משהו, אז גם זה נקרא יצרה טוב. שלדן נתגלה פעולות ומידות טובות, היינו יצירה לתו. וכאשר חושב מחשבות רעות, הוא מדמתם הלב בחינת אורלת לב. הוא מגלקל את הבריאה, היינו החוכמה שבלב. כי יצר הרע הוא מטיפשות הלב,
כמו שכתוב, ומלאתם את עורת לבבכם בתרגומו, יד טיפשות לבחון, וטיפשות הוא קלקול הבריאה שהיא על ידי החוכמה. נמצא, כשאדם חושב מחשבות טובות בליבו, אין לה... לפעמים זה טוב, אז איך... מה? איך חוכמה זה עושה טיפשות? הוא לא אמר את זה. אם הוא חושב עם החוכמה שלו, הוא חושב על דברים טובים, אז הוא מטמטם את הלב, והכרס נהיה לב טיפש. אם הוא משאולך בחוכמה שלו לרע, כמובן. איי, אז עכשיו. נמצא. כשאדם חושב מחשבות טובות בניבו, אין לעבור, איך לעבוד את השם יתברך, וזה נעשה ליבו בחינת צור לבבי, ובחינת בליבי חלל בקרבי. ובחינת החלל יתגלה פעולותיו, ועל ידי פעולותיו ומינותיו הטובות, יתגלה שהוא מקבל עול מלכות שמיים שלמה. וזה פירוש, ושרים כחוללים וכו'. ושרים זה בחינת התגלות מלכות, בחינת שרה על העולם כולו, בחינת והיה השם למלך וכו'. כחוללים כל מעייני בך. היינו לפי החלל שנעשה על ידי מחשבותיו הקדושים, כן התגלות מלכותו, וזה בחינת ולעובדו בכל לבבכם. איזהו עבודה שבלב, זה תפילה. כי תפילה בחינת מלכות דוד, כמו שכתוב, ואני תפילה בעיקר התפילה תלוי בלב, שישים כל ליבו עליה, שלא יהיה, כאילו בתפילה, שלא יהיה בבחינת בשפתם כיבדוני, שלפעמים עושים ברכת המזון בלא כוון, הדברים כאלה, אבל בחינת זה טוב, אבל בכל מקרה, בשפתם כיבדוני, הם כיבדו אותי עם השפתיים שלהם, אמרו תפילות זה, וליבם רחק ממני, אבל הלב שלהם היה רחוק. תפילה שבלב היא מכינת התגלות מלאכותו, בדור החלל הפנוי בתוך המידות, בתוך העולמות. וזה בכינת ה', כי דלת הייתה והתחרזת נעשה ה'. אתה רואה? התחזרת אז נעשה ה', כי דלת חייבית לשון דלה וענייה. היינו כשמטמטם ליבו בטיפשות, ואין אני אלא בדעת, ואז היא בחינת דלת. וכשמקדש מחשבתו, מלאת קדושה פחות מעשרה, והיא בחינת יוד שממשיך לתוך הדלת, ונעשה ה'. וכשמקים התפילה את בחינת מלכות, בחינת ולעובדו בכל לבבכם, זה בחינת ה' העולם. בחינת מי זאת עולה? מי זאת עולה? הם שני בתים, ביתה אילה וביתה תתה, בית למעלה ובית למטה, שיש לשניהם עלייה, כי לא אבוא בעיר עד די וקרבך קדוש. פירוש, כי רבותינו, ראית? אני חושב שזה גם קשור עם העניין של ירושלים ואומן. כי לא אבוא בעיר בראש השנה, בסוגריים, עד די וקרבך קדוש, עד שרבי ישראל הביא את העצמות של רבנו הקדוש, ואז נקרא בקרבך הקדוש. פירוש, כי רבותינו זכרנו לברכה דחשו בפסוק זה, בקרבך הקדוש לא אבוא בעיר, נשמע הקדוש ברוך הוא שלא יכנוס בירושלים שלמעלה, עד שיבנה ירושלים שלמטה. אבל מה? עכשיו הקדוש ברוך הוא נכנס בתוך ירושלים נראה לי, הוא התחיל להיכנס מבחינת הראש השנה, שזה ממש סוד של הקדוש ברוך הוא והצדיק האמת ביחד, ועכשיו הקדוש ברוך הוא כתוב שלא יכנוס, שלא ייכנס בירושלים שמעלה, למעלה, עד שיבנה ירושלים שלמטה. אבל מה? עכשיו, הקדוש ברוך הוא בנה את ירושלים שלמטה, לא לגמרי, בגלל שעדיין חסר בית המקדש בהתגלות, אבל יש כבר את השורש עם רבנו, וגם העיר היא בנויה חלקה. ואז הקדוש ברוך הוא כבר יכול ברוך השם להיכנס בזה, לפחות חלקית, ואיתה בכתבי הארי ז"ל, זכרונו לברכה, שהכוונה על פי סוד הוא, שבינה אימה אילאה בדה אילאה היא בחינת ירושלים שלמעלה, ומלכות בדה תתה היא בחינת ירושלים שלמטה, שאין הייחוד שלמעלה הוא שהוא בחינת עלייה בדה אילאה נשלם, עד שיבנה ונשלם בחינת מלכות בשלמות, שהיא בחינת עלייה בדה תתה וכולי עין שם. וזהו מה שכתוב רבותינו, מה שכתב רבינו זיכרונו לברכה, מי אם זאת עולה וכו'. כי בינה ליבה היא בחינת ביתה אילה, בחינת מי, ומלכות היא בחינת ביתה תתה בחינת זאת, ועל ידי בחינת אילה, אלו הנה הנאמרים בתורה,
אז זאת על ידי זה, יש לשני בתים אלו עלייה, שם בית העילה ובית את השם בחינת מי או עם זאת, היינו על ידי שמצמצם, זה בדיוק מה שאמרתי לך, על השמש שם אוהל בהם, השמש זה האור שבלב, שהוא עד אינסוף, שבלב של יהודי, פה אומר, היינו על ידי שיצמצם אור התלהבות ליבו, שלא יתלהב יותר מדי, כדי שיוכל לעבוד את השם יתברך בהדרגה ובמידה. אז זה מבחינת נדב ואביהו, ולפעמים זה לא טוב, ולפעמים גם סתם זה ריבויו. הוא מקדש את מחשבתו לבלי לחשוב שום מחשבות רעות, רק לחשוב תמיד במחשבות קדושות, שהן מבחינת יצר טוב, בחינת חוכמה שבלב. כמו, היה עוד סיפור כזה, בשמואל בית, שהיה, לא זוכר אז איש, הוא רצה לתפוס את הארון, הוא ראה שהוא היה נפיל, כמו שהוא נגע בזה הוא מת. וואו, נכון שהיה איזה התלהבות יתרה. לא, לא התלהבות, הוא רצה לתפוס את זה, זה היה עם מחשבה טובה. כן, זה התלהבות יתרה. אפילו לטוב. שעל ידי זה מייצר במידות טובות וזוכה לעשות פעולות ומעשים טובים ובמידות טובות. על ידי מה? על ידי שהוא חושב רק מחשבות קדושות וגם שהוא לא התלהב יותר מדי. ועל ידי זה נתגלה בחינת מלכות כי נתגלה הוא. מקבל עול מלכות שמיים שלמה, ואז יש עלייה לבחינת המלכות, שהיא בית אזי דייקה עולה גם בית העילה, הבית של מעלה, שהיא בחינת בינה ליבה. היא באמת שניהם אחד, ואחד תלויה בזה. המלכות והבינה. עכשיו אני נותן לך לקרוא את השיחות הר"ן. שיחות הר"ן. שיחות וסיפורים ועניינים שהיה בכל תורה ומעשה. כשכתבתי לפניו התורה, ואלה המשפטים עמד החלט. כשיש לי נמחל ושלום... עמד חלט. מה? עמד חלט. כשיש לי נמחל ושלום על ישראל, על ידי ריקודין והמחאת כף נעשה המתקת הדינים וכו'. אמר לי, כך אמרתי שעכשיו נשמע גזרות חז ושלום על ישראל, והנה הולכים ומשמצים לבוא. נו, וממש משים. וממש משים לבוא ימי הכיפורים האלה. נו, ימי הפורים האלה. אני מבלבל הרב, אבל אני מדורר. נו. ראש פבל יקור שלושה אדוני. לי, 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 כי? אני מהפורים האלה. אני אומר זה ברב. כה? איתי זה ברב. עוד אותו. כי התורה הזאת נאמרה סמוך לפורים, ויהיו ישראל מרקדים וימחרו כף, ועל ידי זה ימתיקו הדינים, וחזר וחפה על דבריו, ואמר בפה מעלה, כך אמרתי. הבנת? שבפורים, אם אנחנו זוכים לרקוד באמת כמו שצריך, אנחנו באמת זוכים להמדיק את הדינים. פורים ממש קשים. חז ושלום. ועכשיו תגיד לי, מתי, עכשיו אנחנו כמעט בשבט, נכון? נכון. מתי זה שבט, ואחר כך זה מיד אדר? לא, אחרי זה שטו בשבט ואז אדר. אבל שבט ואדר. לא. באמת? השלושת האדם. כן. מהר, אה? אז מה, מיטו בשבט עד פסח יש רק... יש רק... חודשיים? חודש וחצי. אז זה יכול להיות. יאללה, תמשיך. לא יודע, תחיל, תגיד לי, אין פה רגע. עוד קצת. אבל זה לא נאמר ש... לא כדאי, זה לפי שהקופון. מכוון איתו הייתה נעיר לבבנו של ילדה ונבין כל דברי תורתו הקדושה, אבל פי שיש בה עמקות גדול ונורא מאוד, מאוד ורזין אלאים וסודי תורות עמוקים ורחבים מני ים בכל דיבור ודיבור, אף על פי כן עיקר כוונתו שנשמע ונקבל דבריו הקדושים, בפשיטות לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תורתו בפשיטות ובתמימות.
כמו למשל, התורה הקדוש הזאת, שנאמר שם, שעל ידי המחדקה וריקודים נמדקים הדינים, הידי כבדתו היא פשוטו, שיחזקו עצמם לשמוח בימי שמחה, כגון פורים וחנוכה וימים טובים, או חתונה וכיוצא בזה, וכל מיני שמחה של מצוות, שיתחזקו עצמם בשמחה גדולה עד שיזכו להתעורר לריקודים והמחדקת, ועל ידי זה ימדיקו הדינים. כי כל דברי התורה לא בשמיים הוא למור, שאין מי שיכול לזכות לזה ולהמתיק הדינים על ידי המחדקת וריקודים, כי אם גדולים בני עליה. רק כל אחד מישראל יש לו כוח הזה שיקוים הדברים כפשוטם באמת ובתמימות. וכן, בכל הדברים שנאמרים שם בתורה הקדושה, וכן כל מה שנאמר בכל התורה ותורה, היא לא המדרש הוא עיקר אלא המעשה, ושים לך היטב היטב ותסתכל יפה בכל התורה ותורה, ותשים ליבך להבין בכל מקום העובדות והעצות והמוסר וההתערות שיוצאים משם על פי פשוטם של דברים. ותבקש מהשם מדבר שיעיר עיניך לזכות לזה, להבין הדברים היטב למעשה, כי כל דבריו, זיכרונו לברכה, כולם נסחים ומוכחים לעובדות ולמצות טובות ולעובדו יתברך. אפילו בקצת מקומות אשר לפום ריהתה בהשקפה הראשונה, אין מבינים היטב איך נוגע העניין הזה לעובדה לפי מדרגתו, אבל בכן, באמת, יש שם עצות נפלאות, והתעוררות נורא לשוב אל המתברך ממקום שהוא שם, ואם תשים אליך ולבך שם היטב, בוודאי תמצא גם שם עצות ודרכים טובים לפי מדרגתך. כי כל דבריו זיכרונו לברכה הם כלליות גדול, וכל תורה ותורה כלול מכל התורה כולה ומכל בני אדם שבעולם ומכל דרגה ודרגה. ראית את זה מה שהוא אמר? כי בכל תורה ותורה של רבנו הקדוש כלול מכל התורה כולה, בכלליות, ומכל בני אדם שבעולם ובכל דרגה ודרגה. ראית איזה יפה? מן התכלית קצה העליון עד תכלית קצה הדרתון. גם לכאן. כל תורה של רבנו היא כוללת הכל. היא תיקון לכל, היא כוללת הכל. היינו שאם כל תורה ותורה של רבנו הקדוש בשיחה שלו, יכול לעבוד את השם יתברך הגדול, במעלה בתכלית המעלה, וכן אפילו הקטן והפחות בתכלית עליותה התחתונה, יכול גם כן לשאול להשם יתברך ולמצוא עצות לנפשו על ידי אותה התורה בעצמה, כי הם כלליות נפלא מאוד. אז מה שאני מציע, שאם אתה רוצה, אנחנו עכשיו הולכים לישון, ומחר אנחנו מאוד נשתדל לקום מוקדם ולסיים את זה. זה ייקח לנו עוד כמעט 20 דקות. אתה רוצה? יאללה, אז נשתדל לזה. אבל מה שיהיה, אנחנו מאוד נשתדל לזה, בסדר? אוקיי. נא נחמן נחמן ממן שנזכה. ואתה רוצה לעשות שתי הלכות? כן, בלי נדע. אם שולח או מפניק איזה דבר בשק, כך שיהיו התפירות בפנים ולקושחו ולחמור אותו. אני לא מבין. בכל מקרה, לא, לא, יאללה. אנחנו נמשיך את זה מחר. ושנזכה לקיים את כל דברי תורת רבנו ממש. אנחנו וזרענו וזרענו עד שוב כל התורות ואת השם בלי שום כתחו כמו ב... הרבה הצלחה. אנחנו בעצם מחר נמשיך את העניין בחיי מוהר"ן, ושזה יהיה לרפואה שלמה של נתן אליהו שמעון בן עשרה שירה, של עשרה שירה בסולטן המלכה, חיי לבנה בצרה מרבם את זוהרה אברהם בן פריחה, ושיהיה ללידה קלה של כל המעוברות, ושיהיה זאת השם הצלחה לכל עם ישראל, ושנזכה ממש לקשר לצדיק האמת ולקיים כל הדברים שלו. עוד כל הצדיקים ורבינו הקדוש רבי נא נא נחמן נחמן נומן.